הכישרון הצעיר המיועד לברסה ויטור רוקה נפצע השבוע ובוא נראה בדיוק מה היה שם. לאחר שבע דקות בלבד החלוץ נדחף ויורד מהמגרש של האלונקה. בהתחלה קצת קשה להבין בדיוק מה קרה שם ונראה אפילו שהפציעה אולי ברגל שמאל, אבל כשמסתכלים טוב נראה קריסה של קרסול ימין. בפציעה שנקראת נקע גבוה. אז כדי להסביר מה זה נקע גבוה, נתחיל בלהסביר מה זה נקע בעצם. לרוב כשמדברים על נקע, מדברים על פגיעה ברצועות בחלק החיצוני של הקרסול. בדרך כלל בתנועה שנקראת inversion, כלומר קריסה פנימית של הקרסול. נהוג לחלק נקע לפי שלוש דרגות. דרגה אחת, פגיעה של עד 10% מחלקי הרצועה. דרגה שתיים, פגיעה של סביב 50% אחוז מעובי הרצועה. ודרגה שלוש, קרע מלא. נקע גבוה מעט מורכב יותר והוא מערב גם את עצמות השוק עצמם, פגיעה ברצועה, הסינדסמוזיס, המחברת בין שתי עצמות השוק, הטיביה והפיבולה. וכמו נקע רגיל, גם כאן החלוקה היא לשלוש דרגות. כאשר דרגה שלוש מובילה בדרך כלל לניתוח ולשיקום של סביב ארבעה חודשים, ודרגה אחת לא מובילה לניתוח ולשיקום של בערך חודש. המורכבות סביב נקע גבוה לעומת נקע רגיל היא בגלל יציבות הקרסול. נקע רגיל פוגע ביציבות בין עצמות השוק לעצמות כף הרגל, לעומת נקע גבוה שמערב גם את שתי עצמות השוק, ואז מערער גם את היציבות שלהם. אז לא ידוע לנו מידת הפגיעה של רוקה, אבל קשה להאמין שבגלל פציעה שכזאת ברצלונה יוותרו עליו. הוא יחזור והוא יהיה כשיר. בהצלחה.